בארץ רחוקה אחת, כל כך רחוקה עד שאי אפשר להגיע אליה, אפילו ברכבות הנוסעות אל מעבר להרים, שלט מלך אחד, גדול וחזק ורודף בצע. אתם שואלים מה זה רודף בצע? זהו איש שאוהב זהב יותר מכל דבר אחר. אין כמו הזהב הטוב בכל אוצרות תבל, מלכנו רק זהב רוצה ביום וגם בליל. זהב טהור, מלכנו רק אוהב, ורק מערימות זהב מלכנו מתלהב. יותר מכל אני אוהב זהב ועוד זהב, כל הלילות אני חושב על הזהב הרב. זהב ועוד זהב ועוד זהב ועוד זהב, זהב ועוד זהב ועוד זהב ועוד זהב. אין כמו הזהב הטוב בכל אוצרות תבל, מלכנו רק זהב רוצה ביום וגם בליל. זהב טהור, מלכנו רק אוהב. ובעיר הבירה, שם שכן ארמון המלך, גר טוחן עני וזקן. אך לא היו גם לי קצת מטבעות זהב, במקום טוחן הייתי אז לאיש עשיר נחשב. המלך רק מטיל מיסים ממש כמו מבול, תן עוד חיטה ותן עוד קמח, הוא לא יודע גבול. אין כמו הזהב הטוב בכל אוצרות תבל, מלכנו רק זהב רוצה ביום וגם בליל. זהב טהור, מלכנו רק אוהב, ורק מערימות זהב מלכנו מתלהב. לטוחן הייתה בת צעירה ויפה שאהבה את אביה ועזרה לו בכל. כל החברות שלי רוצות להתחתן עם איש עשיר שעגילי זהב להן ייתן, אבל אני רוצה בחור שרק אותי יאהב. האהבה שווה יותר משק מלא זהב. אין כמו הזהב הטוב בכל אוצרות תבל, מלכנו רק זהב רוצה ביום וגם בליל. זהב טהור, המלך כל כך אהב כסף, עד שלקח מן האנשים שגרו בממלכתו כמעט את כל מה שהיה להם. עזר לו בכך שר האוצר שלו, שהיה חכם קטן וחנפן גדול. אוצר הממלכה כבר ריק, אזל בו הזהב. האזרחים צורכים, בוכים, מתלוננים לשווא. אבל אני לא מתרשם, אני גובה מיסים, כי האוצר לא יתמלא ממעשי ניסים. יום אחד ציווה שר האוצר והטוחן להביא לארמון המלך את 2 שקי הקמח האחרונים שלו. אמר הטוחן, די, נמאס. מה הוא רוצה מאיתנו? רק מס. למלך החמדן שלנו אין גבול התעלול. גוזלו מאיתנו 2/3 מן היבול. הנה אני עובד בפרח, גורר את השקים, מלכנו החמדן עסוק במשחקים. מה זה חשוב אבי? מה חשוב האושר? העיקר שמחת הלב, העיקר היושר. יש לנו אור שמש ובשירים גם כן, אנחנו לא צריכים על כלום להתלונן. אמנם יפה וטוב מאוד לאהוב את השירים, אבל שירים בלי כסף טובים רק לעשירים. אתה יודע אבא, אתמול וגם שלשום וגם לפני שבוע חלמתי לי חלום מדהים, ובו אני כל כך שמחה, נישאת לבן המלך, הופכת נסיכה. הלוואי ובאמת יתגשם חלום, אז אוכל לומר באמת לצרותיי שלום. אך בינתיים ילדתי, רק ילדות תמימות במכולת לחם קונות תמורת החלומות. טוב אבי, אלך עכשיו, אגש לקנות כיכר, ואם יספיק הכסף אולי גם קצת בשר? לכי ביתי, לכי. אני אשב לי כאן קצת לנוח. אין מה לעשות ואין לי מצב רוח. אבל לא היה לבת שלי כוח של קסמים, והייתה עושה קסם אחד גדול, ממש מדהים. הייתה הופכת קש
שצבעו שנהב לערמה גדולה של חוטי זהב. שטויות, שטויות. אבל זה לא היה מזיק להשתעשע מדי פעם ברעיון מדליק, לשקוע מדי פעם בחלומות של שווא. בת הטוחן טובה מקש, חוטי זהב. שלום לך שכני. שלום. מה אני שומע? יש לך שם סוד שאיש אינו יודע? האם נכון שמעתי שבתך עכשיו יכולה לטוות מקש חוטי זהב? כמה טיפש הוא שכני המטומטם, מאמין לכל דבר שטות שבעולם. אבל אם הוא מתעקש, אתקע לו כזה בלוף עד שקנאתו תבער בו עד בלי סוף. זהב. נכון מאוד, שכני הטוב, בדיוק את זאת שמעת. פיתי הרי קוסמת. מה זאת לא ידעת? תן לה קש פשוט, קש מלוך אופניים, והיא תתווה זהב ממש 1 ו 2. מה אתה אומר? אם כך אתה עשיר. אל תגלה בבקשה לאף אחד בעיר. עדיין לא עשיר. עכשיו היא מתאמנת, אבל תוך זמן קצר אסחה בבור שמנת. ועכשיו יסלח לי שכני היקר, כבר מאוחר. יש לי פגישה ב4 עם סגן שר האוצר. אלוהים אדירים, איזה בר מזל. בת שהיא קוסמת. כמה חבל שלי אין בת כזאת. טובה זהב מקש? אמר השכן והוא כל כך נרגש. באותו רגע עברו במקום 2 מרגלים, שמעו את השיחה ומיד רצו לספר לשר האוצר. אם זאת האמת, זה ממש מאורע. ממלכתנו תהיה ממלכה אדירה. האוצר יתמלא בזהב עד אין קץ. אני כל כך מתרגש, עוד מעט אתפוצץ. אני רץ למלך לספר לו מיד. בדיוק כשנכנס שר האוצר לחדר המלך, היה המלך שרוי במצב רוח נורא. בחוץ הייתה הפגנה, והמוני אזרחים רעבים נקבצו סביב לארמון. מה אתם רוצים? מה אתם קופצים? מה קרה לכם? אתם לא מרוצים? עושים לי הפגנות, עושים לי הצגות. אם אין לכם לחם, תאכלו עוגות. יש לי על הראש מספיק דאגות. לבטל את המיסים. יצאתי מדעתי? אני צריך לדאוג לאוצרי הפרטי. הודמה. מה? הודמה. מה? מה? מעלתך. בדיוק, הודמנתך, חדשה מסעירה, חדשה מפוצצת. גיליתי אחרי חקירה מאומצת בשורה אדירה. נו? ממלכתנו תהיה עוד מעט עשירה. הבטחות, הבטחות, הבטחות. אין לי ראש לשטויות ולבדיחות. הפגנות נגד המיסים בכל העיר, ואני סובל מכאב ראש אדיר. אתה מוכרח להקשיב לי עוד מעלה. תן לי לומר רק פסוק, רק מילה. בקצה העיר גר טוחן בשכונה נידחת, ולטוחן יש בת קוסמת מוצלחת. תסתלק מפה. מתי? מיד, עכשיו. בסדר, חשבתי שאתה רוצה זהב. זהב. רגע אחד. מה שמעתי, זהב? הרי זה בדיוק מה שנחוץ לי עכשיו. ובכן, ספר, דבר, מהר! בת הטוחן יכולה לטוות זהב מקש ערמה גדולה. מה? הוד מעלתך, בת הטוחן יכולה לטוות זהב מקש ערמה גדולה. שטויות. נכון. אתה בטוח? נכון. זה נשמע מעניין. נכון. כדאי לנסות, אין מה לסכן. אם כן, מדוע לא הכנסת אותם לארמון? אתה לא שר אוצר, אתה ממש אתון. מה זאת אומרת מלכי חביב? זה לא יפה ככה להעליב. אני כבר הזמנתי את הטוחן וביתו, הם נמצאים בארמון של הוד מעלתו. ובכן, נכנס אותם לכאן מיד. המקרה הזה מעניין באופן מיוחד. הביאו לכאן את הבת והטוחן! לכן. מהר, המלך מתעצבן! נו, ככה! הוד מעלתך, מי אני? מה אני? רק טוחן, עלוב, מסכן ואני. את המיסים אני מקפיד לשלם, מן החוקים אני לא מתעלם. קום על רגליך. אני קראתי לך, כי רציתי רק לדבר על ביתך.
האם נכון שמעתי שהיא יודעת קסם חדש? ויכולה לטוות זהב מקש? אוי, אם זה העניין, זה שום דבר, הוד מלכות. כל הסיפור הוא ממש טעות. רציתי למתוח את שכני הטיפש, והמצאתי דבר שטות. אני חושש שאתה מנסה להסתיר ממני את הקסם החדש. אני מצווה על ביתך להכין לי עד מחר ערימת זהב מקש. אבל הוד מלכותך, אבי התבדח. בדיחה טיפשית בלי טעם וריח. אם עד מחר בבוקר לא תהפכי לי לזהב את הקש, אני בהחלט ממליץ לך לחפש לך אבא חדש. תן לקש, אדוני שר האוצר. המלאכה מרובה והזמן כה קצר. שתיגש מיד לעבודה בחדר המיוחד. ולחדר הזה לא ייכנס אף אחד. השומרים לקחו את בת התוכן אל המרתף, והמלך ציווה על בנו הנסיך לשמור על החדר מכל משמר. ובינתיים אנחנו עוזבים עכשיו את הארמון ועוברים ליער האפל. שם במערה עומד הגמד עוץ לגוץ ומבשל מרק קסמים בתוך סיר גדול. אז אם מישהו רוצה ללמוד איך עושים מרק כזה, בבקשה. רגל של צפרדע וזנבנב נחש, קסקס של אנקונדה, נוצת יונק הדבש, שורש הזדרכת, גרגירי חרדל, שמן קיק בשפע, מעורבב בטל, מערבבים ומריחים. יותר טוב מריח של פרחים. שיער פרווה של למה ואדמת ביצה, פרסת תכונה של זברה עם חלבון ביצה, ציפורן של המנבת ורסק חמציצים, מעט גופרית רותחת עם סלט ביצים. וכל הקונץ הוא רק לדעת כמה לשים מכל דבר, רק כך אפשר מרק סמים לרקוח משיני עכבר. כל הקונץ הוא רק לדעת כמה לשים מכל דבר, רק כך אפשר מרק סמים לרקוח משיני עכבר. אוסני פילים בחומץ עם זנב הלוויתן, וקמצות של צמר מלאים מפקיסטן, כנפת הלב בלילה, רגליים של יתוש ופלפל מקסיקני עם קינמון קטוש, מערבבים לוחשים זמין, יותר טוב מריח של בצמים. זנב של סלמנדרה, ציפורת של יען, שפם מספר טיגריס, חתול שחר גם כן, רגליים של חורש, הפעתי צטרובלים. רוצים לדעת את האמת? כבר נמאסו עליי כל הקסמים והכשפים. גם גמדים קוסמים לפעמים מתעייפים. הנה אני כבר גר 100 שנים ביער, אבל אני אומלל, ליבי שבור מצער. כל כך משעמם לי, אין לי בכלל חברה. נמאס לי לבלות לבד במערה. בני אדם פשוטים אינם בודדים. לאבא ואמא יש ילדים. ואני מת מקנאה. גם אני רוצה תינוק שילמד לדבר ויוכל איתי לצחוק. אלמד אותו לשיר, אלמד אותו קסמים, כספים וגם חשבון. לא כדאי חשבון, זה קשה, נכון? אלמד אותו לרקוד, אלמד אותו להפוך הר לפרפר, מסננת לים, ערימת חול להר. זה יהיה ממש נהדר. אבל מה לעשות? לגמדים קוסמים לא נולדים ילדים יפים. אני מוכרח למצוא מיד פתרון. אולי ימצא לי איזה ילד בארמון. איזה רעיון מבריק. אבל איך אגיע לשם? בעזרת קסם עתיק וישן. חבל שאינכם יכולים להיות כאן איתי. קסם כזה לא ראיתם מעמכם. הגמד יצא מן המערה, הסתובב 3 פעמים במקום, רקע ברגלו ואופס, כמו פגז של תותח, הוא טס לארמון המלך.
ודאי לא שכחתם שהמלך ציווה על בנו הנסיך לשמור על החדר בו נמצאת הנסיכה. הנה הוא בדיוק ליד הדלת, מקשיב, מתאמץ לשמוע איך הופכים קש לזהב. ובמקום זאת מה הוא שומע? קול בכי. הנסיכה בוכה. מה זה? מה כל הבכי עולה מן החדר? אני מוכרח להיכנס. אולי אני לא אגלה לה שאני הנסיך. אולי תתרגש, זה יהיה מביך. אולי אני אציג את עצמי כקצין המשמר שבא לראות אם הכל מסודר. שלום לך, בת התוכן. אני רואה שעוד לא התחלת לעבוד. על מה כל העצב? על מה הדמעות? מי אתה? מי אני? זה... כלומר, אני קצין המשמר. באתי לראות אם את לא צריכה איזה דבר. את לא צריכה כלום? כלום. כלום? כלום. טוב, אם כך, אני מאחל לך הרבה הצלחה. מחר אבי יקפוץ בשמחה. מי? אבי! זאת אומרת, הוד מלכותו, המלך שלנו, שהוא כידוע כמו האבא של כולנו. הופלה, הנסיך כמעט התבלבל, ואתם יודעים למה? משום שהוא פשוט התאהב בה ממבט ראשון בבת אחת, ואני חושב שגם היא בו, קצת. היא כל כך יפה, יפה ועדינה, היא כל כך פשוטה, אבל כל כך שונה. יש 1000 נערות בחצר המלך, אבל אין שכמותה בכל הפלך. אולי היא ענייה ולא בת אצילים, אבל היא כל כך פשוט אין לי מילים. אולי היא ענייה, היא לא בת אצילים, אבל ליבי שר כמו 1000 ענבלים. לה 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 לה, תלי לה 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 לה, תלי לה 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 לה, תלה לה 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 לה, לה לי לה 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 לה, תלי לה לי לה לה לה. אבל בינתיים כמובן שהיו לנסיכה דאגות אחרות. מי אתם חושבים הופיע בחדר שלה? שלום, זה אני, בכבודי ובעצמי. מי? לא, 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 לא. אל תנסי לנחש מהו שמי. אני רואה שיש לנו כאן עסק עם שקר לא מוצלח, ואת ואביך נפלתם בפח. אבל אני לא מבינה, איך הצלחת להיכנס? האם לא התפללת לפני רגע לנס? ובכן, הנס זה אני, האחד, אין שני, אתווה לך זהב, אמיתי, במהרה. אבל מה תתני לי את בתמורה? הוא נראה משונה כזה, מוזר, אבל מה יש לי להפסיד? אולי הוא באמת קוסם. אתן לך את הצמיד. אמנם זה צמיד לא יקר במיוחד, אבל הוא נראה לא רע, די יפה, די נחמד. זאת מתנה מאמי שנפטרה, בשבילי זאת המזכרת הכי יקרה. טוב, יהי כן, בלי דיבורים, צריך לסדר קודם כמה דברים. את שבי בצד ואל תפריעי עכשיו. ואני אגש לטבות את הזהב. עצמי את עינייך אסור להציץ, בואי נחלום חלומות בהקיץ, על כל הדברים הטובים שאפשר לעשות עוד היום, ואולי גם מחר. סובה סובה נול בפלך, וזהב כיד המלך, בחלום יכול כל קש להפוך זהב ממש. זהב, זה זהב ממש.
הוא הצליח לטוות זהב מקש! ניצלתי! שקט, שקט! קופצת כמו עז! את מפריעה! תני להתרכז! סליחה גמדי הנכבד, אני אסירה תודה לך לעד! זה רק בגלל ההתרגשות! הנה, אני אשב לי כאן בפינה ולא הוציא מפי ולו מילה קטנה. עצמי את עינייך את עוד צעירה, מחר את תהי נסיכה בטירה, המלך אותך עד שמיים יאהב, אך כפליים יאהבו כאות של זהב. סובה סובה נול בפלך, תווה זהב כיד המלך, בחלום יכול כל קש להפוך זהב ממש. קלי קלות, הזהב מוכן. אבל עכשיו מוטב אסתלק לי מכאן. אבל מחר סוף הסוף אני לא מוותר. אני רוצה ממנה משהו אחר. איפה אני? אני בארמון. הבוקר עלה, והמלך עכשיו יבוא לקחת את כל הזהב, ואני לא יודעת לטוות אפילו חוט. אבי המסכן, הוא ימות. אבל מה זה כאן? רגע אחד, חלמתי חלום על צמיד וגמד, והגמד אמר, הגמד הבטיח. זה לא קש, זה זהב, הגמד הצליח. גמדון, אני מתפוצצת. מה קרה? שבי בשקט. מה את מתרוצצת? הוטמה. הוטמה. מה? מעלתך. בדיוק, הות מעלתך. עם כל הכבוד, היא הצליחה. זהב. הרבה מאוד. זה באמת זהב. חוטי זהב נוצצים. זאת לא מתיחה, לא מעשה לעצים. זהב אמיתי. איך עשית זאת, יפתי? אני לא עשיתי. מה? כלומר, בקלי קלות. להפוך קש לזהב זה מאוד פשוט. מאוד פשוט. ובכן אתה רואה, הוד מלכות, היא מילאה את כל פקודותיך, וחוטי הזהב ימלאו אוצרותיך. מן הראוי שבת התוכן תשוחרר, ותחזור אל ביתה הקטן שבכפר. כן, לשחרר, שתחזור לביתה. לא! רגע, אני עוד צריך אותה. כל זה טוב ויפה ונעל העיניים, אבל קסם צריכים לנסות פעמיים. וכך כתוב בפירוש בספר החוקים, והחוקים שלי כידוע צודקים. אבל אבא! בני היקר, אל תתווכח. אני כאן המלך. אני יודע, אני לא שוכח, אבל... בלי אבל, אינני שומע, אינני מקשיב. תנו לה עוד קש להזהיב. אוי לי ואבוי לי, אין לי מזל. המלך הזה ממש מנוול. מה הוא חושב? שאשב כאן לעד ואחכה לניסים ולטובות של גמד? שמעתי שמישהו קרא לגמד. אם כן אני כאן, במהירות ומיד. גמד, גמדוש, גמדון יקר, טוב שחזרת, אתה ממש נהדר. המלך הזה השתגע ממש. הוא נתן לי כמות כפולה של קש, ואני לא יודעת לטוות אפילו חוט. אבל אני יכול, בקלי קלות. מה תתני לי הפעם אם אתווה לך זהב? שרשרת פנינים, אתה בטח תאהב. פנינים מזויפות. הן נורא יפות. לא שוות אף פרוטה. אני בשביתה. אבל אין לי שום דבר אחר לתת. זה מה שיש. מה, באמת? באמת. באמת? באמת. מה אתם אומרים? להסכים? להפוך את כל הקש בשקים לזהב? נו טוב, ממילא אין לי מה לעשות. אם כן, הבה נתחיל. נתחיל לטוות. עצמי את עינייך אסור להציץ, בואי נחלום חלומות בהקיץ,
על כל הדברים הטובים שאפשר לעשות עוד היום ואולי גם מחר. סובה סובה נול ופלך וזהב כיד המלך. בחלום יכול כל קש להפוך זהב ממש. עצמי את עינייך חטות צעירה. גמד! גמד! לאן נעלם הגמדון הנחמד? לא, אני לא מאמין. אני רק מקווה שבת התוכן. אני לא מאמין. אלוהים אדירים! יש בממלכתי כישרונות צעירים. זהב, זהב, זהב של ממש! ויש לי בשדות עוד כל כך הרבה קש. ובכן את רואה בת התוכן היפה? אל תדאגי, הסכנה חלפה. עוד מעט תהיי חופשייה, משוחררת. עם כזה כישרון אי אפשר אחרת. ועכשיו את יכולה לחזור אל אביך התוכן. בוודאי מאוד דואג המסכן. רגע אחד. מה? לא כל כך מהר. אני כאן המלך ולא אף אחד אחר. אבל הוד מלכותו! בלי אבל. שום תירוץ, שום פטפטת. בת התוכן פשוט משתמטת. הרבה יותר חשוב לדאוג לממלכה. עוד פעם אחת הגברת צריכה להוכיח נאמנות לכס המלכות, לטוות עוד זהב, או למות. זה לא הוגן! זה לא בסדר! מה אתה קופץ כמו תיש בעדר? כי לקיים הבטחה חשוב הרבה יותר מאשר... מה אתה עוד זהב. אומר? בעצם יש לי רעיון. אם תהפכי לי עוד פעם את הקש לזהב ותעשירי את אוצר המלכות עושר רב, עשי לך את בני הנסיך. מה? ואמנה לשר אוצר את אביך. מה? אבל מי זה הנסיך? הנה. מה, אתה הנסיך? לא, זה אי אפשר. אתה רק הקצין, קצין המשמר. זה יהיה שידוך ממש נהדר. התרנגולת שמטילה ביצי זהב אצלנו בלול, היא תשב אל הנול, ובלי קץ ובלי גבול תתווה לנו זהב. ובכן, זכרי לא לאכזב אותי בת התוכן, וגם את הנסיך, ואת אביך גם כן. אני כל כך שמחה שאתה הוא הנסיך ולא השומר. אתה מוצא חן בעיניי יותר מכל אציל אחר. סלחי לי התרמית, לא עשיתי זאת מתוך זלזול. רציתי רק לחסוך לך מבוכה ובלבול. ובכלל, אני כל כך שמח על הצעתו של המלך, אבי. אני כל כך רוצה שאותי תאהבי. את תצליחי, אהובתי. את תצליחי נסיכתי. מחר תהי אשתי. בישל לי דייסה שכזאת. מה לעשות? מה לעשות? החדר מלא קש מקיר על קיר, והוא לא יבוא, הוא חרש כמו סיר. גמד! גמדון! מישהו קרא לי? אני הלכתי לישון. גם גמדים זקוקים למנוחה. גמדון, אני אוהבת אותך. אם את אוהבת, אז למה את בוכה? מי שאוהב רוקד משמחה. מה תתני לי אם אעזור לך בפעם הזאת? הפעם אין לי כלום.
שום דבר לא נשאר. שום דבר? אך כשאהיה לי נסיכה, דבר לא יחסר. כל מה שתרצה תוכל לקבל. סוסים, שוקולד, סוכריה על מקל. סוכריה על מקל? רק רגע, אני מוכרח לחשוב. ההצעה שלך לא נשמעת לי טוב. אתם מבינים? זו ההזדמנות שחיכיתי לה שנים. זוכרים שרציתי תינוק משלי? לא הייתי רוצה שתסבלי בגללי. אהפוך לך את כל הקש לזהב, בתנאי שתבטיחי לי כאן ועכשיו. כשתלדי לנסיך את הבן הבכור, אבוא לכאן, ואלייך אחזור, ואת תתני לי את הרך הנולד, והוא יהיה שלי, שלי לעד. מה? לתת לך את בני הבכור? כן. לא, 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 לא ולא, לעולם לא. איש לא יפריד ביני לבינו. בקשה מטורפת. אם תחזור אליה אני מתעלפת. לא רוצה? לא. לא צריך. מסרי דש לנסיך, ודש למלך. הוא יתפוצץ מזעם, ולא להתראות. אל תלך רק הפעם. אולי תחשוב על משהו אחר. התינוק או לא כלום? אני לא מוותר. אולי אני אתן לך... התינוק ישר אחרי הלידה. אני מוכרחה להסכים. אני מוכרחה לשקר. המלך את אבא בראש יקצר, ואותי יעניש. לעולם לא אתחתן, ואז ממילא לא יהיה לי שום בן. אבל רגע אחד, אולי לגמדים יש זיכרון קצר, ובשנה הבאה הוא לא יזכור שום דבר. גמד? כן. אני מסכימה. תקבל מה שתרצה. את הילד. את הילד, אתה מרוצה? כן. ועכשיו לעבודה. והקש לזהב. בקלי קלות ובעונג רב. בת התוכן נרתמה. וכמובן שלמחרת בבוקר קמה, והחדר היה מלא זהב. המלך קיים את הבטחתו, הנסיך לקח אותה לאישה, וכעבור שנה בערך נולד להם בן. הנסיכה שכחה את הגמד שעזר לה. היא הייתה כל כך מאושרת, אבל הגמד לא שכח. הנה היא יושבת עם בנה, ושרה לו שיר ארס. בוקר עולה ובא, בוקר של אהבה, יום חדש מלא תקווה, שן ילדי שן בשלווה, שמש גדולה ברום, תם לילה של חלום, ציפורים כבר מזמרות ועפות לצמרות. יום חדש עולה ומחייך, מחייך לתינוקות, תינוקות יפים עיניהם צוחקות, והשמש מלטפת עוד ועוד ועוד, ולוחשת עוד תראו שהעתיד יהיה ורוד. אין עוד בממלכה אמא כל כך שמחה, כי יותר מכל אוצר, אוצרי הכי יקר. לה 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 לה. שלום, הנה באתי, בכבודי ובעצמי. מי אני? את זוכרת. אין לך צורך בשמי. באתי לקבל את מה שהבטחת זה מכבר. באתי לקבל את הילד היקר. מה זאת אומרת את הילד לקבל? הוא לא שכח הקוף. לעזאזל.
אם לא תצא מכאן מיד, אקרא למשמר. איזו קבלת פנים, יש לך זיכרון קצר. אני הצלתי את אביך מחבל התלייה, הפכתי קש לזהב בחדר התביעה, ואת הבטחת לי את בני חרישון, נכון? נכון או לא נכון? אתה לא רציני. יש כאן אי הבנה. מי שמע על אם המוסרת את בנה? יש לי המון תכשיטים מדהימים, פנינים, צמידים, סיכות, יעלונים. מי צריך פנינים? שלי הוא התינוק. את תלמדי שלא עושים ממני צחוק. אתה לא תעז לשים עליו יד. לא אתן את בני היקר לגמד. איך תלביש אותו? בקלות, בפרוות שועלים. איך תניק אותו? בקלות, בחלב של פילים. איך תאהב אותו? יותר ממך, ובשמחה. לפחות כשאני מבטיח, זו הבטחה. את יכולה לבכות, אני גמד קשוח. לא עושים עליי רושם בדמעות וברוח. טוב, אני מוותר. אבל מחר, שוב ושוב, לא אוותר. ואקח את התינוק יבש או רטוב. אני מוותר, רק בתנאי, ואולי... שמי הוא סוד כמוס, איש לא ידענו. גם אני בקושי אזכרנו. אם תגלי את שמי, אשאיר לך את ילדך. וסוף לבלבולים, ברכי את מזלך. אך אם לא תגלי, הילד הוא שלי. ושום דבר לא יעזור. כן, מיד, אל תתרגז. תן לי רגע שקט, אני צריכה להתרכז. להתרכז? אני חושבת שהשם שמתאים לך מאוד הוא גמדמוד. מה פתאום? מאין לקחת את זה? מאיזה הצגה? מאיזה מחזה? טוב, אל תיעלב. למה אתה עומד? אולי תשב. טוב. אתה רוצה משהו לשתות? כן. אולי לאכול? אני רוצה את השם או התינוק, זה הכל. כן, שמך הוא גמדון נפוליאון. זה חסר היגיון. הגמד החיזרש? זה שם של קרש. בוץ פצפוץ מארצות הביצה. זה לא שם של גמד, זה שם של קציצה. חצ'פסות. איזה שטות. תרנגול בן תולעת. יש לך ראש כמו של דלעת. אינני יודעת. אם אינני יודעת. אם כך, התינוק. לא, בבקשה ממך, גמד נכבד. יש לי רק ילד אחד. אם עד מחר לא ידע את שמך, הילד הזה הוא שלך, רק שלך. מבטיחה? מבטיחה. ונשבעת? נשבעת. את יודעת מה קורה למי שאיננו מקיים הבטחה. יודעת. עכשיו לך לך. בוקר טוב, אשתי היקרה. את רועדת? מה יש? מה קרה? לא קרה שום דבר. היה לי כאב ראש, אבל זה כבר עבר. אולי אתה מוכן לשחק איתי במשחק השמות? משחק השמות? כן. איזה מין משחק זה? זה משחק פשוט. אומרים שמות לפי נושא שבוחרים, כן. וצריך למצוא את השמות הכי מוזרים. בבקשה, בשבילך אעשה כל דבר. באיזה נושא את רוצה שנבחר? אולי נתחיל בשמות של גמדים. לגמדים השמות הכי נחמדים. בבקשה. בבל ירחמיאל, שאלתיאל ומלכיאל. אורן, דקל ושמיר, יורם מוישה או אמיר. מוצי ופצפון, רון יוסי או שמעון. אמי, רמי ועמון, ואולי ענך אתון. לץ בן אלץ, בן פרעוש. ואולי אחשוורוש. איציק, בשצר. אלכסנדר או שמגר. יגאל שמואל יהורם, שמשון שמואל או חירם. אלכס, אחמד ויריב, נבוכדנצר סנחריב. שמות, הצילו, כמה שמות יש בעולם. אם תנסו, הן לא תוכלו לזכור כאן את כולם. נדב, אסף, גלעד ורן, דוד, יוסף וגם ערן. תרח, זרח, איתמר, נועם, רז ואחיקר.
חיים, שי ודניאל. ואני כבר מתבלבל, קוקי קוקי, חווה קוקי, והראש שלי פקוקי. ביל וג'ון, תום וסמית, הארי, רוקי ואמי, פייר פרנסואה ז'יסקר וז'אן, ושתי ורש או המן, פדרו סרגיו ושוגון, זה ממש כבר שיגעון, מוטה רבין בן זאב, הגרון שלי כואב. שמות, שמות, הצילו, כמה שמות יש בעולם. אם תנסה, הן לא תוכל לקרוא כאן את כולם. שמות, שמות, הצילו, כמה שמות יש בעולם. אם תנסה, הן לא תוכלי לזכור כאן את כולם. שמות, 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 שמות. בוא אליי תינוק נחמד, את שמי היא לא תדע לעד. נסיכתי הקרב אבוד, הוא שלי התינוק החמוד. מה, כבר חזרת? כבר היום חלף עבר? לא הספקתי כלום, שום שם ושום דבר. עבר, נמאס לי העניין. את רוצה גברתי רק להרוויח זמן. ובכן יקירתי, ובכן נסיכתי, נראה אם יודעת את שמי האמיתי. אני מניחה ששמך הוא גד הגמד. לא ולא, אבל הרעיון הוא די נחמד. אם כך שמך הוא דינדן הקטן. זה שם של גמד אחר, טיפש ופטפטן. אולי ברעדון? זה שם של שדון. אז אולי שמך הוא פנחס ננסון. אני גמד ולא ננס, ואם תמשיכי אני אכעס. בבקשה ממך גמד נכבד. יש לי רק ילד אחד, תן לי עוד לילה אחד אחרון. אם עד מחר לא אמצא פתרון, הילד הזה הוא שלך, רק שלך. אינני יכול לסבול נסיכות בוכות. אתן לך עוד יום אחד, עוד 12 שעות. אין לה שום סיכוי את שמי לגלות. שלום נסיכתי, מחר להתראות. מה לעשות? אני מוכרחה לברוח. לגמד הזה כבר אין לי כוח. לעולם לא אגלה את שמו הסודי. הוא ייקח את ילדי, יישאר לבדי. בוא ילד שלי, רק אותך אקח. אני אוהבת אותך. בוא נברח. לאף אחד מכם לברוח ליער. אבל לבת התוכן באמת לא הייתה ברירה. היא הייתה מוכרחה להתחבא מן הגמד. כבר לילה שלם אנחנו טועים ביער. עוד מעט השמש תזרח. לא מצאנו מקום לנוח. מי שלי אנחנו עייפים כל כך. אבל מה זה שם? אור! סוף סוף מערה! שם נוכל בני לנוח. אוי לא, זה הגמד הנורא. מה הוא עושה כאן? האם כאן הוא גר? כן, שם הוא גר. לגמרי במקרה הגיעה הנסיכה למערה בה גר. היא ראתה אותו שר, מאושר, מרקד מסביב למדורה. הוא היה משוכנע שמחר יהיה התינוק שלו. הנה זה מתקרב אש ולהבה, יורש נחמד שלי, הנה הוא בא. בת התוכן רוצה איתי להשתעשע, שעשועים כאלה גם אני יודע. כי איש לא יגלה את שמי המפורש. למידע כזה מעשה קסמים נדרש. הם יכולים ללכת אל הספרייה, לקרוא באגדות את כל היה. הם יכולים לשאול את כל החכמים, את שמי לא יגלו כל הקוסמים. עפר מסכתה, עפר מפיכסה, עד שפחונדרה, אפירה פיכסה, כי איש לא יגלה ששמי הוא רמפולסטיקס. אם לא יגלה גמים, יהיה מאוד חרוץ. איך יוכלו לדעת ששמי הוא רמפולסטיקס? כי לא בתרגום עברי שמי הוא אוצליקוץ. הם יכולים ללמוד 100 שנה ו10, הם יכולים לשאול כל דוקטור ופרופסור, הם יכולים לרוץ אל מחשבים גדולים, אך יחזרו טיפשים מתוסכלים.
Parma fixa, צ'פחונדרה, פירמה פחסה, פירמה פיחסה, כי איש לא יגלה ששמי הוא רמפולסטיקסקין, לא יגלה גם אם יהיה מאוד חרוץ. איך יוכלו לדעת ששמי הוא רמפולסטיקסקין, או בתרגום עברי שמי הוא צליקוץ. הפרמה פיחסה, צ'פחונדרה, הפרמה פיחסה, היה פחסה. שמעתם? שמעתם? אני יודעת את שמו. שמו רמפולסטיקסקין. הוא אמר בעצמו. עכשיו אני יכולה לחזור לנסיך ולגדל את בני כמו שצריך. מחר הוא ייעלם בלי שום תירוץ. אני יודעת את שמו. שמו אוצליגוץ. אני אמתח אותו את הגמד הזה. אני אעשה לו הצגה קטנה כמו במחזה. שלום, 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 ושוב שלום. התעוררנו מחלום? ובכן, נסיכתי, הלבשת את התינוק? הוא הולך כבר איתי? לא, עוד לא הלבשתי, אך למה למהר? אולי גיליתי את שמך? אולי כבר תוותר? שטויות! שוב את מתחילה. את שמי הסודי שום איש לא גילה. אבל אם את מתעקשת דווקא לנסות, אתן לך בדיוק עוד 3 דקות. 3 דקות? אם כך יש למהר. ובכן, הבה ננחש. ננחש. שמך הוא גמדון פצפון בן בולע אש? אני פצפון? זה שקר מכוער. אני הגמד הכי גבוה בין גמדי ההר. זה לא שמך? לא. אולי טעיתי. טעית. אם כן, אתה הוא וולטר מיטי? לא. דרקולינו? לא. ג'פטו? ביסלי ולנטינו? יש לך עוד 1:15. אולי קוראים לך בת 7. ושם של בת. אולי יפעת? אני לא ילדה. את השתגעת. אז פטריון בן פטריות. יש לך עוד 30 שניות. חשבל. 20. בזחש. 10. רמפולסטיקסקין. מה? רמפולסטיקסקין. אתה חרש? רוצה תרגום גם לעברית? לא, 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 לא. זה לא נחוץ. שמך הוא אוצליגוץ. מי אמר לך? איך ידעת? ממי גילית? ממי שמעת? אבוי לכל רוחות שמיים, הקשיבו אש, הקשיבו מים. שמי רמפולסטיקסקין התגלה. אני אבוד, אני חולם, אני צריך להיעלם. חרפה איומה, תבלע אותי האדמה. מה התרחש? מה קרה? היא לא הייתה רעידת אדמה. שום דבר לא קרה, פשוט חלמתי חלום איום ונורא. כולם בסדר? הילד בסדר? אני ישבתי לי לרגע לנוח בחדר, לפתע פתאום האדמה רעדה, חשבתי אולי פרצה מרידה. איפה הילד? איפה הילד? הנה, כמה הוא יפה, ממש כמו כוכב. אני מוכרח להודות כאן ועכשיו, אני אוהב את נכדי יותר מזהב. הוטמה. מה? הוטמה. מה? מה? מעלתך. בדיוק, הוטמלתך, מלכי המפואר. ביקשת דוח על מצב האוצר. לא נשאר כמעט שום דבר. המצב גרוע. המצב נהדר. אמנם הענקת לי זהב רב קלתי, אבל הנכד הזה הוא האוצר האמיתי. אני כל כך מאושר, לכן נחוג בשמחה את הולדת נכדי, יורש למלוכה. וכל האזרחים יקבלו מתנה. לא נטיל שום מס על היבול השנה. נרים כוס לחיים ונשתה ונדע, זה סוף המחזה, אך לא סוף האגדה. נשיר
סוף טוב כי זה מה שנחוץ. סוף טוב לעוץ, לעוץ להיגוץ. סוף טוב הכל טוב, כי ככה זה באגדות. סוף טוב הכל טוב, כי שם הכל יכול לקרות. ואם אתה עצוב והעולם גודל, בוא אל עולם האגדות, הכל שם מסתדר. סוף טוב נשיר כולם ביחד. סוף טוב כי בא הסוף.